אהלן, אני לא רציתי אף פעם 25 קילומטר, אז קודם כל אני, רק מהמחשבה הזה אני מעריך כל אחד ואחד מכם. כשאומרת אני מתקשר אליי ואמר לי לבוא לדבר על טקס סיום קשור לדן, קרא לי דן, אמרתי מה אני צריכים לחבר'ה האלה לשמוע על הסיפור הזה עכשיו? ואז הוא אמר לי, תקשיב, חבר'ה שהם כבר יודעים מה קורה, לא... אמרתי לעצמי, תקשיב, חבר'ה שיש להם עמוד סדרה כזה, שגם חיים ועושים את כל התהליך הזה, בטח בימים האלה, בטוח שהם יכולים להקל את הדבר. ואני פה כדי להגיד לכם באמת תודה רבה על זה שאתם עושים את מה שאתם עושים, זה לא מובן מאליו, אנחנו בתקופה באמת לא פשוטה לעם הזה. וכמו שאתם יודעים, אנחנו עם שחי על החרב לצערנו, אבל אתם יודעים שבאמת אנחנו משלמים מחירים. כל אחד משלם את המחיר, הוא יודע את זה שהוא בא לגור במדינה הזאת, לחיות עם העם הזה, זה כרוך במחיר. אבל אתם בכל זאת, למרות שאתם יודעים את המחיר, חשיבות המטרה והחשיבות של המדינה הזאת והקיום שלנו פה בארץ ישראל בטח עוברת את המדרגה הזאת ועולה מעל זה, ואני באמת מעריך כל אחד ואחד מכם. אני יודע שאתם תצליחו כי אתם כאן, אתם חזקים ויש לכם עמוד סדרה ברזל. אז תנסו לשלב את השמחה ואת האהבה בתוך הלחימה, כמו שדן נטע לעשות, ובאמת תהיו כאלה שיודעים לנצל כל רגע לצד החיובי שלו ולא לצד השלילי שלו. אני רוצה להודות ליונתן מקרב לב על המחווה הזאת, זה לא מובן מאליו, ובאמת אין כמוהו. אז תודה רבה לכם ובהצלחה, ונראה אתכם רק מתקדמים ומתקדמים.